שלום, אנחנו השבת נקרא את פרשת קורח. כולנו מכירים את העושר של קורח וגם את הכישרון שהיה לו לסחוף את כל עם ישראל. זה בכלל לא פשוט. אבל אחד הדברים המעניינים זה שכתוב במדרש שקורח גם היה פיקח. כך חכמנו שואלים, קורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו? ועונים תשובה יותר מדהימה, שהייתה לו רוח הקודש, ודווקא היא הטעה אותו. שהוא רואה שעתיד לצאת ממנו שמואל, שהיה שקול כנגד משה ואהרון, הוא רואה שגם עתידים לצאת ממנו 24 משמרות כהונה, שכולם צופים ברוח הקודש, אז יש לו מדרגה, הוא אומר, כל הגדולה הזאת עתידה לצאת ממני ואני אדום, והוא טעה וקורא אסון בעם ישראל, שדווקא מגיע מתוך פיקחות, מתוך יכולת לראות למרחוק, מתוך עושר, מתוך קריזמה, כי הוא אינו התעתו. הנגיעה הפרטית שיש לו, הרצון שלו להחליף את משה, הוא התעה אותו וגרם נזק כל כך גדול. לעומת משה, שהיה לו את כל הכישרונות האלה לא פחות, אבל אין לו נגיעה אישית. הנגיעה שלו היא נגיעה של עם ישראל, הוא מוכן למסור את עצמו למען עם ישראל, הוא מוכן הכל לעשות למען עם ישראל, ולכן הוא זכה למה שזכה. היא רצון שנזכה למנהיגים מסוגו של משה, שכך נאמר על המשיח, שהוא נשמת משה. מה שהיה הוא שיהיה, יהי רצון שיהיה במהרה בימינו אמן.